אז אם מישהו היה אומר לי, עוד פעם, סטטיסטית, הצלחתית, אני רוצה להצליח בעסקים ואני יהודי, ואני לא מאמין שהיה בחוץ לארץ. מה, לבוא לארץ ועוד שמישהו יאכל אותך? כיוון שהיית רוצה שכל היהודים יהיו מאמינים, שומרים מצוות, פרקטיקנים. לא היית רוצה? אני הייתי רוצה שהם יבינו ויאמינו, וזה מה ש... כן. אז שזה טוב להם. בעצם עדיף יהדות תורנית בגולה, מאשר יהדות אפיקורסית בישראל. זה לא המילה עדיף שלי, אני טוען שמי של אפיקורס, אין לו מה... אני חושב שהוא לא עושה צעד נכון, הוא עושה צעד שהוא פשוט סותר את עצמו. לא במובן האישי, אלא במובן ההיסטורי. כן, ההיסטורי באמת. אז עדיף שיהודים יחיו בגולה, כיהודים מאמינים, לא עדיף, אם הוא מאמין אז ודאי שילך, אני אדחוף אותו שילך לארץ. כי אם אתה כבר מאמין, אתה חסר לך בפאזל שלך משהו. כן, אבל העובדה היא שרוב יהודי העולם, המאמינים והלא מאמינים, אינם באים לכאן. אז הם יסבירו שיש... כי אותה אמונה אומרת שאם יש לך קשיי פרנסה, המצווה הזאת של אישור ארץ ישראל נמצאת בשלב מתחת כיבוד אב ואם. יש מערך באותו אמונה דתית שאומרת, תשמע, אם יש פרנסה, או, ואני הולך אני לא אייצג פה את נטורי. הפרנסה חשובה יותר מאשר יישוב הארץ. כן, לכל מצווה, כמו של שבת. כן. אז ההישג שלי הוא נכון. אתה מעדיף, אם יהיה בכוחך, אם יש בכוחך, לפסוק מה יהיה קלסטרו של העם היהודי לעתיד, אתה מעדיף שיהיה עם יהודי אורתודוקסי בתפוצות, מאשר עם יהודי פורק מצוות בארץ ישראל. חד משמעי, כן. ועוד סיבה, אני חושב שעם יהודי פורק עול בארץ ישראל, או פורק עול, גם עוד פעם משפטים שאני לא, שאיננו דתי, במידה מסוימת כמאמין, הם נכנסים לביתו של המלך ושם מעצבנים אותו. אז יהיה להם יותר בעיה. המלך זה הקדוש ברוך הוא. אז זה המדינה שלו, הארץ שלו, שוב, מהבחינה הדתית אני עכשיו מדבר. מי שאינו דתי יכול לחשוב כמוני, אבל... אז לדעתך גורלם של יהודים אפיקורסים בארץ ישראל נחרץ בעצם. מפני שהסכסוך שלהם עם הקדוש ברוך הוא יגרום לזה שבסופו של דבר... לא, אני לא מדבר על גורלות, לא דרכי ואין גורלות. שאלת עדיפויות. אני מדבר על עדיפויות ורעיונות, כמעט תיאולוגיים. לדבר על מה ש... אלוקים יכול... וגם אתה לא תחיה בארץ עם נגיד מצוות של פרנסה. זה החכמים שקבעו, וגם אלוקים שקבע את המצווה הזאת, נתן למצווה הזאת הגדרה. זה א', ואני שכחתי, לא שאלתי. הלשון שלך היא בראש ובראשונה עברית, נכון? בוודאי. זה לשון עמך ו... ודאי. מה משקלה של השפה בתוך הזהות שלך? אני חולק על הגישה תחיה הזאת שאומרת... בברוקלין, השפה שלך לא תהיה עברית, השפת ילדיך. נכון, אז אני חולק על אלה שגם בווינה, דרך אגב, יש קבוצה שלא איננה מדברת עברית באופן, קבוצה מאוד קיקיונית, ואני חולק עליהם וטוען שהתנ"ך זה עברית. שינו אותה ובנו אותה, אבל העברית היא פרלל או מגבילה או מלווה את התנ"ך. התנ"ך היא עברית. אז הם אומרים, לא, זה לשון הקודש. עברית היא בנויה מהתקדמות מסוימת של התנ"ך, אבל כשפה, אני למעשה מרגיש שאני מדבר שפה תנ"כית. זאת אומרת, שפת יהודים. שפה שדיברו. אם אני אומר לך, שמע, אם ילדיך יחיו בברוקלין, ידברו אנגלית בעיקר, ולצידה של יידיש, בקהילות החרדיות. היום הם מדברים. וילדיי או נכדיי יחיו בארץ, ולשונם תהיה עברית. הספרות שעל ברכיה הם גדלו תהיה הספרות העברית. הם לא בני עם אחד יותר. נכון, ודרך אגב, כמעט הדבר הזה מאוד מעניין מה שאתה אומר, ירון. הדבר הראשון שבאתי לווינה וכאב לי, כאב אמיתי, זה שבאמת חברות של אשתי, זאת אומרת, בנות גילה, לא יודעים לקרוא עברית ולא יודעים. ואמרתי לאשתי מיד, תגידו לי, איך הם פותרים סידור? בחלק הדתי אני אפילו משאיר את זה. כן. אני באמת מרגיש שמי שאיננו יודע עברית, אפילו אני לא מדבר עכשיו על עברית, איך אומרים, שני וזכר נקבה, אבל עברית כשפה בסיסית. כן, אם הוא לא יודע. אני חושב שיש לו, אני אנקוט בצד, במילים דרמטיות, יש לו בעיה ביהדות שלו, בגלל שרוב הטקסטים יודעים, אז הוא צריך כל הזמן תרגומים, אז הוא לא מחובר לסידור. אני אומר, יש היום יהודים בגולה שלוקחים סידור וקוראים מאנגלית או משהו. כן. וגם באנגלית הם לפעמים קוראים את זה כטקסט אנגלי, והם לא מבינים מה שהם אומרים. אם אומה באמת מוגדרת על ידי חיים של קהילה בתוך טריטוריה מוגדרת, ודוברים בשפה אחת, אז יהודים שחיים בארץ ויהודים שחיים בחוץ לארץ, נגזר עליהם להתפצל לשני עמים, לא? זהו העתיד, לא? וחלק מהכאב שאני אמרתי. אני כיוונתי את זה לסידור, אבל גם לארץ.
כן. ומישהו בא לארץ ישראל ולא יודע לדבר, אני מרגיש שיהודי שאיננו דובר עברית, ושוב, אני לא מדבר עכשיו על העברית של המילון של בן יהודה, במובן ברור. יש לו משהו חיסרון, שאני מסתובב יהודים בארץ, זה דוקר אפילו, ואני אומר שוב, כמעט הנקודה הראשונה כשהגעתי לחוץ לארץ, ואני פוגש אנשים כאלה, אני אומר להם, או שאני רואה שהילדים שלהם לא דוברי עברית טוב, אני אומר להם, מבחינה דתית, הוא יקרא סידור, הוא לא יבין את התפילה שהוא רוצה. אתה תובס, אתה מבין שיהודי התפוצה לא ידברו עברית. רובם לא יבקרו בארץ. הם לא יקראו ספרות עברית חדשה. אני חושב שיהיה חסר להם. אז האם נכון יהיה... אני חושב שיהיה חסר להם כמו שיש עוד דברים שחסר, לצערי. התזה או ההנחה, או הייתי אומר, השאלה שאותה אנחנו בוחנים בסרט הזה, היא האם אנחנו נשאר עם אחד, או האם אנחנו כבר בני עם אחד. ואחת ההשערות שעולה כאן, לא, אנחנו כבר לא בני עם אחד. והיא הולמת את תחושתי. לי ולבית דודי בארצות הברית איננו שייכים לאותה אומה. אז אני אגיד דבר אחד. השפה, כמו שאמרת קודם, אני חושב שהיא באמת משהו משמעותי. שפה, טריטוריה, נכון, סכנות משותפות, הווי חיים משותף. אבל כשיש מלחמת לבנון שנייה, ושוב, כאחד שגר בחוץ לארץ, או שיש משט הטורקי, לטוב ולרע, פתאום אתה רואה את הסאטמר הזה, את הנטורי קרתא, אפילו, כקבוצה אולי איזה, מה קורה בארץ וזה, ופתאום, מה? זאת אומרת, אני כן מרגיש, דיברנו על האחווה הזאת מקודם, אחווה יש. באיזה רמה האחווה הזאת היא ממש תחת מטריית עם אחד, צריך לדעת מה זה בדיוק עם אחד, זה שאלה, העברית תפריע לזה וכולו. אבל אני מרגיש, לצערי, אני רואה את זה, כשיש סכנות, שיש פתאום איזה בעיה, פתאום אתה מגלה גם יהודים חדשים, אתה פתאום מקבל אימיילים וזה, ודרך הקהילה היהודית מגיע מישהו, תשמע, מה קורה בארץ? זאת אומרת, אני חושב שהסכנות של העם, אפילו, אני אתן דוגמה, כמו שאמרתי, אני חושב מלחמת לבנון השנייה בווינה, מהקהילה היהודית, אני מדבר עכשיו מאנשים שאינם באים לבית הכנסת, לא קשורים בכלל להווה היהודים, הצליחו לאסוף סכום של כסף. והנכדים שלהם? שאלה טובה. אז אני מדבר על התבוללות. הצליחו לאסוף סכום של כסף מהיר לטובת המתפנים, ושם במלחמת לבנון השנייה, מהיר, 10,000 יורו, ככה בכמה אימיילים. מיידית, ורצו וזה, והיה מקום ששם שמים את הכסף, והגיעו אנשים. אחד מהמנהלים של הקהילה היהודית בווינה אומר לי, אני לא ידעתי שיש כל כך ביהודים בכלל בווינה. כאילו, פתאום דרך פה איזה משהו בעיתון. זה כן מראה שאנחנו עם אחד. כן, הדאגה הדדית. הדאגה הדדית. רק מה, כמו שאני אומר, השפה מפריעה, יש דברים שמרחיקים את אותה האחווה, וכמו שאת אומרת, יכול להיות שהנכדים, מרוב שכבר התרחקו, אז גם האחווה כבר פחות תהיה, כי כבר פחות יכירו, פחות ישמעו. נכון?